אני באמצע הוידאו. פה אנחנו רואים חלק מוונציה, זה המשך שלה, וזה וונציה, הקצה של וונציה העיר, וזאת הוידאו האהובה שלי. אנחנו עושים פה עכשיו צילום פנורמי שמתחיל ברויטל אברמוב שקרועה קצת, וזה למה? בגלל שנשאר פה רק חתיכת גבינה קטנה שבקושי רואים אותה, וזה השארית של הלחם, וזה הבקבוק יין, תחזיקי אותו. זה הבקבוק יין, הוא היה מלא, סתם הוא לא היה מלא, הוא היה ליטר, ונשאר פה עוד שלושת רבעי ליטר, אבל אנחנו מישראל, אנחנו באיטליה, וזה התחנת אוטובוסים ים והסן ג'ורג'ו עם המגדל, וזה מה בורא, משהו כזה, וזה כל מיני אוניות, ושם באופק אנחנו רואים את סן מרקו. צריך להתאמץ להסתובב פה, ופה זה הטיילת של ונציה, וזאת ההמשך של הטיילת, ואנחנו חוזרים לרויטל כפרח מודע עם היד, וזה אני, ופה אנחנו נסיים את הצילום הזה. אוי, זה על וידאו. רויטל. זה וידאו. אני מצייר עכשיו את עצמנו באמצע הנחל, הגרנד קנאלי. עושים טרגטו. עושים את זה גרוע, אבל אנחנו יכולים להגיד. איזה אי? אה? איזה מגניב. אנחנו במוזיאון של פגי גוגנהיים, ויטלוש, האהובה שלי, שם ברחוב, באופק, רואים את סן מרקו, ופה זה הגרנד קנאלי. תראו איזה יופי, וונציה. פה אנחנו שותים שפריץ. Thank you.
Here in the field you can see the right side water coming out. The water coming directly from the Red Sea. In the Red Sea where some drink water 24 hours a day into two streams to the reservoir pool and from the reservoir pool to all of the other activities here in the park. All natural water, one of the natural ingredients that is now the Quran in the future and the best one. לא נגנב, גם חלק מהתמונות לא נגנבו בגלל שאני עם הגישה של הכרטיס זיכרון שהתגמרה לגמרי הוא היה במקום אחר אז גם נשאר עד גלפגוס, חלק מגלפגוס בבוקר זה שבדיוק מתרוממים מהמים, מהלינה ואז מושכים אתם ישר לפה זאת אומרת לא רוצים לעבור חזרה אל השדה זה הזמן לקשוח אותם שוב לפה דרך אגב בבוקר, כשהם מתרוממים, זה גם השלב שסופרים אותם. כשהם מתרוממים, יש אנשים שבאים, מתפזרים מסביב לאגמון, כל אחד מקבל גזרה משלו, וסופר את האגורים שמתרוממים, לאחר מכן סופרים ומקבלים הערכה יחסית, אומדן יחסית מדויק לכמה אגורים יש כאן בשטח. עכשיו כבר לא סופרים, מכיוון שכל החורף יש פה מתפס קבוע של אגורים, ברגע שהם סיימו לנדוד. מי משלם? זה נושא כאוב. מדי שנה יש לא מעט דיונים על האגורים, למרות שלכולם ידוע שהם יגיעו ויעשו. זה משולב, גם התיירים שמגיעים לפה ומשלמים 3 שקלים, גם החקלאים, גם משרדי ממשלה, גם קרן קיימת ישראל שאחראית על האגמון, גופים ירוקים נוספים שמשלמים כל אחד את חלקו. ומממנים, היו שנים שהיו תורמים שתרמו פשוט כסף. שים את זה שם. אני גם שם. זה שם ואנחנו... יצא טוב. משענת וריקוד. אבל אני נורא כבר. זה לא אומר. מצלמה חדשה. עם מי נתחיל? יש לנו, אני המנחה, כן, בתוקף הנסיבות. יש לנו קבוצה של ימי הולדת. קודם האח שלי, קטן, זה היה 25 לפברואר. 25. 25 לפברואר. אז נתחיל לפי הסדר הזה. תודה רבה. בסדר? אני כתבתי. זה כל זה, תתכונן. מה, גם אני הייתי בחודש הזה. נכון, אה, אין לך. תראה את הפרצום שלה, זה היה שווה הכל. צחקתי. כאילו לא חגגנו, כן חגגנו. אבל חגגת, זהו. רגע, הרגשת. כן, הרגע אמרתי, מה שכחתי? התחלתי עם 25. זה היה 25, רויטל. 25? תאריך זה ממין זכר. 25. כן, אז למה רויטל? נכון, אבל לא חגגנו פה. גם אני צוחקת. אז גם רויטל, לא, בסדר. רויטל, בא... כן, יפה. תתכוננו, זה כל הדפים היום, ככה. אח שלי הקטן, כבר מיום הולדתך התברר בדיעבד, זה מספיק חזק? כבר מיום הולדתך התברר בדיעבד שניצלתי לטובתי את הפרש הגילים ושדדתי ממך את מתנתך. נכון, הדובי. שלא תהיה טעות עם כל העדים שמסביב, זה לא מוחזר, זה רק מזכר לתזכורת שלהם. מה, אני מסתכל לקבל אותו ככה, איפה כל עצמר גבן? היה עצמר גבן בפנים? גם היה מסביב קטיפה. אבל הוא בגלל שהוא נשמע. הוא כבר מת. אבל הפרצוף שלו נשאר מתוק. טוב, יש לך תמונה עם הדובי. תמונה עם הדובי. ועם השותף. שאלו גם, וגם הבית זה נורא. אז שאלנו, מה זה?
אז היא אמרה, המצאה שלך, רביטל. חתול דובי. נכון, נזכרתי, נכון, חתול דובי. נכון, נכון, איך נזכרתי, זה אומר את הדובי? כן. באמת, אשכרה, שמסתכלים על זה, זה יותר כזה פרצוף של חתול. נכון, חתול דובי, נכון. אני עד עכשיו לא ידעתי שזה דוב. אה, חדש שזה חתול? לא, חדשתי שזה בובה. כאילו, הוא לא מזכיר דוב, הוא לא מזכיר דוב. טוב, כאילו, כמה... זה מושג, זה מושג, דוב. אתה לא מכיר את כל השומנים שהיו לו פה. כן. אני מכיר את המת כבר, עם עין תולעת. כן. עין אחת שתקועה ואחרת שגיעו... קור אותו באיבאי מתו. לא מוכרים, אני קונה. אתה אח שלי הקטן, ממש גדול, בגיל, ובגיל עגול. זה לא הכל, אל תדאג. אח שלי, ההפך למונח של... אח שלי הפך למונח שגור על כל לשון, אבל אתה אח שלי במלוא המובן, הברור, החברי, האוהב, המחזק, המנחה ומעורר ההשראה. זה אתה אח שלי. טוב לדעת. לעולם תהיה אחי הקטן. זו בחירת הטבע. אבל ברבות חיינו המשותפים נשאר המינוח קטן, מתוק וקוריוזי, כי אתה גדלת וצמחת לתפארה.